איש הכובעים, כתבה ריקי זקן. בתוך בית גדול עם חלונות שקופים גבוהים, גר איש נחמד ויש לו תחביב. האיש אוהב להחליף כובעים. כולם יודעים שבלי להגזים יש לו לאיש מיליון כובעים. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. כל בוקר עומד האיש מול חלונות שקופים גבוהים, בואה החוצה, בודק את מזג האוויר, אם נעים, אם סוער, וחובש את הכובע המתאים לו ביותר. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. יצא האיש עם כובע צמר והשמש בחוץ, היום לא סוער. קראנו לו, אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת. אך האיש אמר, בבקשה, דברו איתי מחר, כי היום קר לי, קר. יצא האיש ביום סוער עם כובע מצחייה. קראנו לו, אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת, השמש היום אחרי הענן. הוא אמר, אצלי היום שמש, היום אני מרגיש מאושר. איזה יופי, מה נעים לפגוש את איש הכובעים, בכל כובע יש לו סיפורים אחרים שאפשר לשמוע עד הלילה אם לא ממהרים. והוא מספר לכל שואל באהבה על מסעו של כל כובע, למה הצורה, למה הצבע. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל צבע, בכל צורה. הוא איש הכובעים, יש לו תחביב, האיש אוהב להחליף כובעים, וזה נחמד, וזה נעים. נועם, קוסם המילים, כתבה ריקי זקן. נועם יקריא לי סיפור לעת ערב, לאט ולא ימהר, ושקט בחדר, שקט לעת ערב. נועם יקריא לי סיפור וקולו נעים וברור. הוא יקריא, ידפדף ויעביר, ומילותיו יישארו תלויות באוויר. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. פעם מזמן שהייתי קטן, חשבתי שנועם קוסם, ולפני שהוא פותח ספר, הוא לובש גלימה קסומה. נוקש על הספר שלוש פעמים, עם מטה קסמים, וככה יוצאות לו כל המילים. נועם קורא לבד, בלי עזרה של אף אחד, הוא מספר שהוא למד, והוא יקריא לי סיפור נחמד. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. ובשבילי הוא נועם, קוסם המילים, אשר בא מן העתיד, לקחת אותי בטיסה קלה אל החלל.
להגיע עד לעננים, לרחף עם המילים. בשבילי ונועם קוסם המילים. חלום על ים, כתבה ריקי זקן. גל בלשבת תחת הצמרת של עץ התות, על ענפים נשען לו נח, מצמרת חלם על הים. באמצע החלום שמע, סליחה, סליחה, אני חצי מבושל, עולה לי החום, אני מעט מבולבל. גל ראה במו עיניו דק קטן קופץ מול פניו. שלום דג חמוד, האם הלכת לאיבוד? אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. כעת אני ער, במקום אחר, מצאתי חבר, תגיד שאתה עוזר, הכל פה חול וחול, למצוא את האוקיינוס, אינני יכול. אמר הדג לגל, בבקשה, קח אותי לאוקיינוס הכחול, אם אתה יכול. בדרך, תספר לי על צמרת עץ התות, ואני אספר לך סוד כמוס על האוקיינוס. הוא אף פעם לא נרדם, והשקט שם מושלם. אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. חלמתי על צמרת עץ התות. לא נורא דג חמוד, אמר גל לדג, אתה לא אבוד, האוקיינוס קרוב, ובעוד דקותיים תצלל עמוק בתוך המים. ואני אחזור לשבת תחת צמרת עץ התות. בשפת הים נעים, אהיה שלום דג, כאן אנחנו נפרדים. אמר הדג, להתראות, תודה רבה, היה לי די, אהיה שלום וביי. חיפושית וצו, כתבה ריקי זקן. חיפושית וצו נפגשו ביום שרב, השמש צחקה לה שם למעלה, והחום הכבד לא הפריע לחיפושית ולצו לצאת לטייל. הם נפגשו על שפת הדשא מתחת לברושים, שיחקו עם מצטרובלים והרגישו צועלים. חיפושית וצו על הדשא מתגלגלים, השמש שם למעלה שומעת אותם צוחקים, והשמש נשיקות שולחת לצו וחיפושית. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה, הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה, השמש תבשר שהגיעה העונה, היא תצא ותצחק שם למעלה, תפזר עננה, כן חיפושית וצו ידעו שהגיעה
העונה. ובלילות קרירים של סתיו, חיפושית חושבת על צו, והאם צו כמוה מחכה לקיץ עכשיו? מה עושה צו בסתיו? והאם הוא מתגעגע אליה כמו שהיא אליו? האם בלילות קרירים של סתיו מחכה צו לקיץ? בלילות קרירים של סתיו, הצו בעיקר שוכב על הגב, מסתתר בשריון, מתחמם בתוך גרביים, מחכה שהשמש תטפס גבוה לאמצע השמיים, ושוב יוכל להיפגש עם חיפושית הפצפונת, והם ישחקו על הדשא תופסת. בלילות קרירים של סתיו, חיפושית וצו מחכים ליום שרב. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה. הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. לרוץ יחד, כתבה ריקי זקן. חברי נסע רחוק לטייל בארצות הסתיו, ועכשיו הוא שב, אין צורך בעוד מכתב, הוא שב. אז שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה כשראיתי אותך. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך שחיכיתי לך, כי היית חסר, כי אתה חבר. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך, התגעגעתי אליך. כי הרגשתי מנקצוץ מוזר בלב, ככה זה כשאתה אוהב. ומהסתיו, מה הבאת? ספר. והזמן, האם עבר לך מהר? עכשיו אתה יכול להסתכל לי בעיניים ולומר שלא שכחת, ולומר שגם אתה התגעגעת, כי חזרת. זוכר, שיחקנו כאן תופסת רגע לפני שנסעת. רצת מהר נגד הרוח, הרוח ליטפה לך פנים וצוואר, וכשתפסתי אותך היית מאושר. רצית להיות התופס, אמרתי אי אפשר, הקיץ נגמר, צריך לרוץ למקום אחר. השארת אותי בקיץ ונסעת אל הסתיו, ועכשיו אין צורך בעוד מכתב. שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה כשראיתי אותך. ואנו יכולים להסתכל זה לזו בעיניים, לשלב ידיים ולרוץ יחד. חילזון ורוח.
כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. גם דרקונים הולכים לישון, כתבה ריקי זקן. בלילה זה קרה, עידו נכנס למיטה בשירה, עידו שר בלחש שיר לדרקון שמאוד רוצה לישון, ומתחת לשמיכה נעים, לכאן אין כניסה לדרקונים. ולפתע זה קרה, ממש באמצע השירה, הגיע לו דרקון, אמר שלום, וביקש יחד עם עידו לישון. אפילו שרו בלחש את שיר הדרקון, שלא רוצה לישון. ומתחת לשמיכה נעים, כולם יודעים, לכאן אין כניסה לדרקונים. הדרקון פייק, ביקש מעידו להיכנס, היה לו יום עמוס ונגמרה לו האש. עשה לי מקום לידך ונרדם לנו יחד, מתחת לשמיכה. לא אפריע, לא אנחור, ואעוף כשיעלה האור. עידו שכח שבדרך כלל מדרקונים הוא נבהל. הקשיבו לדרקון שביקש ושאל, אמר לדרקון, אם תלך יהיה חבל. תחת השמיכה נעים, אך כולם יודעים, כאן אין כניסה לדרקונים. ואתה נראה דרקון נאה וחמוד, לא ארשה שתלך לאיבוד, יהיה נחמד לישון איתך, אבל תבטיח שלא תגנוב לי את השמיכה. יחד שרים עידו ודרקון את שיר הדרקון שמאוד רוצה לישון. לוחשים הם בקולות קטנים, לילה טוב לגלדים ודרקונים.